הפיינל פור של ליגת קורונה פוצ'יבולי 2015. I want you to breathe me, let me be your air, let me roam your body free. מתי פול, פעם שם. וואו, איזה הגנה של ליאור. ליאור בא ממות כדור, הלכתו נהדר, משיג עוד נקודה. יש לנו משחק. Is it like the ocean? What devotion? גמר, ליאור באום ואורן צוברי מול דודו טובי ואדוארדו פפל. באום, צוברי, ליאור באום, סרסיק נקודה פפל שם מגיע לכדור הזה, טובי מגיע שוב. מה זה? אני לא מאמין. פפל עם אחורית נהדרת. No inhibition, no sin. How deep is your love? טובי, פפל, לדודו טובי עם הראש, בפנים! דודו טובי עם החזיר, אחת אחת. היא האחרונה, כדור התגלגל. ב-13, מנסה ככה בין שניים כנראה. מה זה הוא לקח את הכדור ממנו? באום עכשיו, הכדור שלו נוחת בפנים! מה בפנים? אני לא מאמין. בפנים! טובי, פפל. צוברי עם כדור שעולה למעלה, אם באום מגיע אליו, באום לא מגיע אליו! דודו טובי ואדוארדו פפל, אלופי המדינה, הפוצ'יבולי. איזה דרמה הייתה פה מטורפת. קודם כל אני רוצה להקדיש את הניצחון הזה. לאמא שלי בבית, אני אוהב אותה הכי טובה. דודו טובי ואדוארדו פפל הם רשמית אלופי ליגת קורונה פוצ'יבולי לשנת 2015. שמש דגים היא הזוכה הגדולה. מרגש.